שלום חברים וברוכים הבאים לגיימי. היום נדבר על המשחק החדש בסדרה אולטרה פופולרית של נינטנדו וגיים פריק, פוקימון סקרלט ויולט. תנו לייק לסרטון, יירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. פוקימון סקרלט וויולט הוא משחק הפוקימון השלישי שיצא ב-12 החודשים האחרונים, אז ברשותכם אדלג על ההסברים הכלליים ואפנה אתכם לפלייליסט נינטנדו בערוץ, שם תוכלו לצפות בביקורות המושקעות שלנו על פוקימון סורד אנד שילד, דיימונד פרל ולג'נדס ארקאוס. עכשיו בואו נקפוץ ישר לעניין. האם פוקימון סקרלט וויולט הם משחקי הפוקימון להם חיכינו? התשובה היא כן, אך עם כוכבית גדולה. ההישג המטורף של 10 מיליון מחירות ב3 ימים בלבד מדבר בפני עצמו. מותג פוקימון היה ונשאר בלתי מנוצח. המשחקים החדשים ממכרים מאי פעם ומספקים סוף סוף עולם פתוח אמיתי. במקביל, גיים פריק מוכיחה בפעם המי יודע כמה שהיא מפתחת עצלנית ובעייתית שלא ראויה להחזיק במותג שהיא יצרה, ומשחררת את המשחק הכי מקרטע, קורס ולא משויף שלה אי פעם. It's very defective. בואו נתחיל מהטוב. בסקרלט וויולט נטייל ברחבי מחוז פלדיה החדש, ובפעם הראשונה בסדרה כל העולם פתוח בפנינו. בעוד שהגרפיקה והסביבות רחוקות מלהיות מרשימות, חקירת העולם הענקי המכיל 400 פוקימונים שונים שמסתובבים בהמוניהם בכל פינה ופינה, סוף סוף מתחיל להרגיש כמו הפוטנציאל האמיתי של הסדרה לא חיכינו מאז שהגיע לסוויץ' ואפילו לפני. ברחבי המחוז מפוזרות עשרות תחנות פוקימון סנטר ניידות, שם נוכל לרפא את הקבוצה, לקנות פה כדורים ושיקויים ולהבזר את הפוקימונים שלנו עם אלו תנועות שנרצה, בתנאי שיש לנו את המצרכים הרלוונטיים. מתחילת המשחק יוצגו בפנינו מספר קונספטים חדשים שיסמנו את תחילתה של הרפתקה שונה ומורכבת מבעבר. בראש ובראשונה, הצטרפותו של הפוקימון האגדי של המשחק על ההתחלה, המשמש אותנו ככלי רכב והתניידות קריטי לחקירת העולם במלואו. בעוד שהדמות הראשית לא יכולה לעשות הרבה חוץ מלהתגנב ולהשתמש בפוקימונים, האגדי שלנו יכול לנוע במהירות, לקפוץ ולקבל בהמשך עוד מספר תנועות שיאפשרו לנו להגיע למקומות גבוהים ורחוקים המכילים פוקימונים וחפצים חשובים שלא נגישים בדרך אחרת. כשעה לתוך המשחק נגיע לאוניברסיטה הממוקמת במרכז המחוז. שם יוצגו בפנינו 3 מטרות ראשיות שנוכל להתקדם בהן באיזה סדר שנרצה. המסלול המתבקש, הבסת מנהיגי המכונים השונים שיוביל לקרב מול 4 האליטות ואלוף המחוז, כמו בכל משחק פוקימון ששחקנו חוץ מלג'נדס. מסלול נוסף ישלח אותנו למשימה סודית להפלת הארגון הנבלי התורן המורכב מסטודנטים שפרשו מהלימודים לשם צוות סטאר. נצטרך לחדור לבסיסיהם השונים, לכבוש צבא פוקימונים יריבים על ידי הפעלת מצב ה-Let's Go שיאפשר לנו לשלוח פוקימונים לקרב בלי להשתתף בעצמנו ולהביס את מנהיגי הכנופיות ברכבים המשוריינים שלהם. המסלול השלישי ייקח אותנו למסע אחר הטייטן פוקימונס הענקיים לצד מאמן מסתורי עם סיפור רקע מעניין משלו ופוקימון גוסס שזקוק לעזרתנו. בסוף כל משימה כזאת נקבל שדרוג קריטי ליכולות ההתניידות של הפוקימון האגדי שלנו, ולכן אני ממליץ לתעדף התקדמות במסלול הזה בשלב כמה שיותר מוקדם. בדומה למצב הדיינמקס בסורד אנד שילד, בסקרלט וויולט נוכל לחזק את הפוקימונים שלנו במהלך קרבות באמצעות חפץ חדש בשם טרה אורב. כדור הטרה יחסה את הפוקימון הנבחר בקריסטל ויחזק את כל המתקפות התואמות את האלמנט הראשי שלו. באזורים רבים נוכל לראות פוקימונים זוהרים או קריסטליים המובילים לקרבות רייד נגד פוקימון עם כוח טרה ייחודי. לפוקימונים הנדירים האלה יש חוזקות טרה באלמנטים שונים מלאחרים, כמו למשל פיקאצ'ו עם טרה טייפ רוח שנוכל לקבל בחינם מתפריט המיסטרי גיפט. לאחר שימוש בטרה אורב נצטרך להטעין אותו בפוקימון סנטר הקרוב לפני שנוכל להשתמש בו פעם נוספת. את קרבות הטרה נוכל לעשות יחד עם חברים במצב האונליין של המשחק, שהפעם אפילו מאפשר לנו לצאת לצוד פוקימונים ושייניז ברחבי העולם ולא מוגבל רק לרייד באטלס. מעבר למצב הקו-אופ החדש, נוכל גם הפעם להחליף פוקימונים או להילחם בשחקנים אחרים, בתנאי שיש מנוי נינטנדו אונליין פעיל כמובן.
האופציה המבורכת לתפוס פוקימונים מחוץ לקרבות שהופיע ב-Legends Arceus לא חזרה הפעם, ואת האמת, התבאסתי. מה שכן נחמד זה מנגנון ה-Let's Go שמאפשר לנו לשחרר את הפוקימון הראשי שלנו מהכדור ולתת לו להסתובב ולהילחם באויבים בסביבה על ידי לחיצה על R ולהשיג חפצים וניסיון לכל הקבוצה בזמן שאנחנו ממשיכים לחקור. הפיצ'ר השימושי הזה לא מדויק במיוחד, הוא לפעמים פשוט לא פועל והפוקימון יעמוד במקום כמו פסל, אבל לרוב זה יסתדר, ומנגנון ה-Let's Go יעזור לנו מאוד עם השגת חפצי קרפטינג רבים בזמן קצר, איתם נוכל לייצר TMs בפוקימון סנטרס, או כשננסה לעבור במקומות צפופים עם עשרות פוקימונים, ונרצה להימנע מכניסה לקרבות מיותרים עם כל אחד ואחד. שיפור נוסף שחוסך זמן הוא היכולת לרפא את חברי הקבוצה שלנו על ידי בחירת פוקימון בתפריט ולחיצה על מינוס. ואם מאסתם במאמנים שסוחבים אותנו לקרב ברגע שעברנו בשדה הראייה שלהם, הפעם ניכנס לקרב רק אם נדבר איתם, כך שניתן להימנע מהם לחלוטין. מה שכן, הבסת מספר מאמנים בכל אזור יזכה אתכם במתנה שווה בפוקימון סנטר הקרוב. חלק מהמתנות האלה הם חפצים שהפוקימונים יכולים להחזיק ויתנו להם בונוסים חשובים בקרבות, אז למי שרוצה קבוצה חזקה שווה להשקיע את הזמן. אם בא לכם קצת נחת, גם הפעם הפיקניק חוזר, שם נוכל לשחק עם חברי הקבוצה, לבשל ביחד ואפילו להעניק להם מקלחת נחוצה. הפוקימונים אגב נראים טוב מאי פעם עם טקסטורות עדינות שמשפרות את המודלים המוכרים, ובכלליות הדור החדש מספק כמה מעיצובי הפוקימונים היותר מוצלחים שראיתי בסדרה בשנים האחרונות. גם הדמויות האנושיות נראות לא רע בהשוואה לעבר. רק חבל שדמות השחקן שלנו נדפקה וניתן להבזיר רק אחת מ4 חליפות לימודים מכוערות במיוחד, אך פריטים אחרים כמו כובעים, כפפות וגרביים ניתן לרכוש בחנויות בערים השונות ולשנות בכל רגע נתון על ידי לחיצה על החץ השמאלי במקשי הדיפד. ולצד כל הטוב הזה אי אפשר להתעלם מבעיות הביצועים הקשות שמלוות אותנו מתחילתו ועד סופו של המשחק החדש. אני לא מאלה שמצפים ל-60 פריימים בשנייה מכל משחק ולא מתרגש מנפילת פריימים פה ושם, אבל סקרלט וויולט הם מקרה מיוחד. אין רגע בו המשחק חץ חלק. למרות שהסביבות כמעט ולא מפורטות, הטקסטורות מטושטשות והפופ-אפים מרובים, המשחקים עדיין מקרטעים בטירוף. בסביבות עירוניות או במהלך המשימות הראשיות בעולם הפתוח, הפריים ריט כל כך גרוע שזה מרגיש כאילו המשחק זז בסלואו מושן. פתיחת כל תפריט גורמת ללאג, נקודות מסוימות לא תמיד פועלות, ובאלפי השעות ששיחקתי בסוויץ' שלי, היו לי פחות קריסות ממה שהיה לי עם המשחק הזה. זה כאילו גיימפריק צפו בביצועים הגרועים ביותר של סוניק פרונטירס, ורצו לייצר משחק שיגרום לו להיראות מושלם בהשוואה. מבחינת גיימפליי, הרעה החולה שהיא תיבות הטקסט האינסופיות בזמן קרבות חוזרת, למרות ההתקדמויות שראינו בארקאוס. ובעוד שהעולם הפתוח מעניין מספיק בזכות כמויות הפוקימונים שמאכלסים אותו, אין ממש נקודות ציון מעניינות במפה, מעבר לעיירות שבהן המכונים השונים והאוניברסיטה הראשית. העיירות עצמן נחמדות, אך בפועל לא נוכל להיכנס לבתים או בניינים מלבד המכונים, אז הם בעיקר משמשים כתפאורה להרבה יותר מדי תפריטים לקניית בגדים או אוכל. מה שממש חסר לי זה דאנג'לים כמו במשחקים הקודמים, מיקומים סגורים כמו מערות ומקדשים עם פאזלים, אוצרות ובוסים משלהם שמנותקים מהעולם הכללי. אני יכול לתת לכם אינספור דוגמאות לכמה גיימפריק פישלו במשחק הזה, וקשה להמליץ עליו בלב שלם לאור הבעיות המרובות שאולי או אולי לא ייפתרו בעדכונים עתידיים. אבל בכנות, וזה קצת כואב לי להגיד את זה, המשחק הזה מספיק כיפי בשביל לספוג את הדפקות. אם אתם רגישים לביצועים ירודים, תתרחקו מסקרלט וויולט כמו ממזבלת הבאגים הבוערת שהוא. אבל אם אתם מעריצי פוקימון או פשוט אוהבים את המשחקים, אין ברירה אלא לחרוק שיניים בזמן הקריסות והתקיעות, כי פוקימון סקרלט וויולט הם כנראה משחקי הפוקימון הכי כיפים שיצאו עד כה. סוף כל סוף אנחנו יכולים לחקור עולם ענק ומחובר, המוצף ביצורים המסקרנים, לזנק ממקום למקום על גבו של האגדי השימושי שלנו, ולאבד שעות על גבי שעות בתפיסת פוקימונים שצצים בכמויות אדירות בכל פינה, ומתחלפים בהתאם לסביבה, לזמן ולמזג האוויר. עלילה במשחק, להפתעתי, מוצלחת בכמה רמות מעל כל משחק פוקימון שאני שיחקתי, וכוללת מספר דמויות צדדיות יחסית מעניינות. פסקול המשחק לא מטורף, אבל עושה את העבודה, והפוקימונים עצמם מפתיעים לא פעם עם ייצורים חמודים ומקוריים.
פוקימון סקרלט וויולט ועוד משחק קסום אך לקוי של גיים פריק שעושה צעד אחורה על כל 2 צעדים קדימה, וככל שהחידושים מתחילים לגרד את הפוטנציאל האמיתי של הסדרה, כך גם מתבלטות מגבלות החומרה של הסוויץ' ויכולות הפיתוח של גיים פריק. אני באמת מקווה שגיים פריק מקשיבה לביקורות ועובדת במרץ על שיפורים ועדכונים עתידיים, ובעיקר שתיקח את הזמן עד המשחק הבא, כך שדור 10 של משחקי פוקימון ימשיך את הכיוון המוצלח הזה ויגיע לפוטנציאל האמיתי של הסדרה על חומרה מתקדמת יותר ובידיים יותר מיומנות. זו הייתה הביקורת שלי לפוקימון סקרלט וויולט לנינטנדו סוויץ'. אשמח לשמוע מה אתם חשבתם על המשחק או על הביקורת בתגובות, ושתפו גם את הקבוצות שלכם. ותתכוננו, כי בקרוב אנחנו מגיעים ל-15,000 סאבים, ויש הגרלה, שימו עין על עמוד הקהילה. ובינתיים, אל תשכחו לתת לסרטון לייק ולו, להירשם לערוץ אם אתם חדשים, ולהצטרף לקהילת הדיסקורד המדהימה של גיימי. ביי חברים!